בתחילת הפרשה בעלותך את הנרות, ויאמר השם אל משה, דבר אל אהרון ואמרת אליו, בעלותך את הנרות אל מול פני המנורה, יאירו שבעת הנרות, ויעש כן אהרון אל מול פני המנורה אלה נרותיה, כאשר ציווה אדוני את משה. רש"י על המקום, אומר רש"י, בעלותך את הנרות, לפי שבחנוכת המזבח, זוכרים שבת שעברה, קראנו פרשת נשוא, פרשה ארוכה ביותר בתורה. פרשה ארוכה ביותר בתורה קראנו שבוע שעבר. למה היא ארוכה? בגלל חנוכת הנשיאים. פסוקים שחוזרים על עצמם עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, שכל שבט הביא את הערת כסף אחת, 30 מהמשקלם, זרק אחת כסף, שם שקל, שם קודש, שם שניים, שולת, וכה. עוד פעם חוזרים על הבא בתורה, הבא בתורה עד הסוף. כולם היו בחנוכת המזבח. כל אחד הביא קורבן. אבל מישהו אחד לא היה שם. אתם יודעים מי זה היה? אהרון הכהן לא היה שם? לא הוא ולא שבטו. אין שבט לוי. הסתכלו בכל השבטים שהביאו את חנוכת המזבח, אין שבט לוי. מה קרה לאהרון? אומר רש"י, חלשה אז דעתו. זה חז"ל, רש"י מביא חז"ל. חלשה דעתו של אהרון. מה חלשה דעתו? מה זה חלשה דעתו? אני קיבל חלישות דעת, קיבל דאון. בואי נה, איך זה יכול להיות? אני מלך המזבח, כהן גדול זה מלך המזבח. הוא לוקח, הוא יכול להקריב מתי שהוא רוצה, הוא תמיד ראשון. מה זאת אומרת? בואי, איך אתה לא נותן לי? איך זה יכול להיות שאני, אתם לא נותנים לי את האופציה להיות, אני מלך המזבח, אני לא אהיה בתוך המערכת הזאת? מה זאת אומרת? נורא ואיום. חלשה דעתו. חלשה דעתו של אהרון זה לא טוב. הוא מקבל דרישת שלום לא פחות ולא יותר מהבורא בעצמו. בעולם רואה שאהרון שבור. הוא לא יכול לעבוד ככה. בואי נה, כנראה שאני לא טוב. כנראה שמשהו חסר לי. שולח לו הקדוש ברוך הוא דרך משה רבנו דרישת שלום ואומר לו, בעלותך את הנרות, תגיד לאהרון הכהן במילים האלה, שלך גדולה משלהם שאתה מדליק ומטיב את הנרות. תדע לך אהרון הכהן, המעלה שלך יותר גדולה מכל אלה שהקריבו לחנוכת המזבח. הם הביאו פעם אחת. רבותיי, חנוכת המזבח זה פעם אחת בעולם, לא יהיה יותר. אין, היה. אולי שיבנה בית המקדש השלישי יהיה חנוכה חדשה. היה. אבל, אתה? יש לך עבודה, מטיב ומדליק את הנרות יום יום.